שלום לכולכם, ערב טוב ושבוע טוב וברוכים השבים וברוכים הבאים. זה בדרך כלל מתחיל ככה גדול ואנחנו מקווים שזה ימשיך ככה, אז אם נראה שבאמת צפוף מדי על הרמפה, אנחנו נמצא פתרונות אחרים, לא אלמן ישראל, בעזרת השם שזה לא מה שיפריע. אנחנו בעזרת השם מתחילים את הסבב היודלת של לימוד הדף היומי, ויש התרגשות עצומה גם להתחיל את הסבב וגם תמיד להתחיל ברכות. אני בטוח שרבים מן היושבים כבר למדו ברכות באי אילו הזדמנויות, ואף על פי כן כל פעם שחוזרים ומתחילים מההתחלה, אז ברור שיש בדבר הזה שמחה גדולה, ואולי חלק מהדבר הזה גם נדון בעוד מעט סביב הקטע הראשון, הסוגיה הראשונה בשס, בעניין מהמתי. מסכת ברכות, מסכת מאוד מאוד מסודרת, שמחולקת באופן מאוד ברור לשלושה חלקים. החלק הראשון שלה עוסק בדיני קריאת שמע, החלק השני שלה עוסק בדיני תפילה, והחלק השלישי והאחרון שלה עוסק בהלכות ברכות, ומכאן שמע של המסכת. המסכת כולה נקראת ברכות, כי מתוך ענייני קריאת שמע יגיעו גם לברכות קריאת שמע, ו תפילה, כשאנחנו אומרים תפילה, זה לא כמו התפילה שלנו, לתפילה כמובן הכוונה היא לתפילת העמידה, שגם היא בעצם רצף של ברכות, ולכן הכותרת ברכות אכן מאפיינת את המסכת כולה. אז כאמור, שלושה חלקים לה, ואנחנו מתחילים היום בענייני קריאת שמע, ומעניין, וזאת תופעה מעניינת שאני רק מניח אותה למחשבה, גם הלכות קריאת שמע מתחילות בפרק הראשון, ממתי קוראים את שמע בערבית, וגם כאשר נעבור בפרק הרביעי בעזרת השם להלכות תפילה, אנחנו מתחילים מתפילת השחר עד חצות, דהיינו מן הזמנים. עוד לפני שנאמר לנו איזה פרשות צריך לקרוא בקריאת שמע, ועוד לפני שמדובר על עניינים מאוד מהותיים, כמו למשל כוונה בקריאת שמע, קודם כל, הזמנים. ללמדך את הנקודה הזאת, עד כמה הנושא של זמנים הוא מרכזי סביב ההוויה הזאת שנקראת תפילה, גם בקריאת שמע, גם בתפילה, גם בפרק שלנו, גם בפרק הרביעי והחמישי, והיחס ביניהם, קודם כל זמני תפילה, ורק לאחר מכן בכלל הסבר, מה זה תפילה, וכוונה בתפילה, ועוד כל מיני דברים שלכאורה היו נראים לנו הרבה יותר מהותיים. אז אם כן, התבנית הזאת תחזור על עצמה גם כאן בענייני קריאת שמע, גם בהמשך בענייני תפילה. אז אלה אם כן, בגדול, שלושת החלקים של המסכת, כאמור, בשונה ממסכתות אחרות, מסכת ברכות, מסכת מאוד מסודרת ושיטתית בהיבט הזה, ואנחנו פותחים בעזרת השם בענייני קריאת שמע, ומחליטה המשנה לפתוח דווקא בקריאת שמע של ערבית, מן הטעם שיתבאר מיד בגמרא. אומרת המשנה, ממתי קוראים את שמע בערבית? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, עד סוף השמורה הראשונה, דברי רבי אליעזר. החכמים, אין להם מה לומר לגבי תחילת הזמן, אבל הם חולקים ואומרים עד חצות. רבן גמליאל אומר שכל הלילה קשר לקריאת שמע עד שיעלה עמוד השחר. מה עשה? הוא באו בניו מבית המשתה, אמרו לו, לא קרינו את שמע. אמר להם, אם לא עלה עמוד השחר חייבים אתם לקרות, ולא זו בלבד אמרו, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, דהיינו גם במשנה שלנו, אומר רבן גמליאל שקריאת שמע עד חצות, וגם בהקשרים אחרים, כל שאמרו חכמים עד חצות, מצוותן בעצם עד שיעלה עמוד השחר. ואז פותחת המשנה סוגריים ואומרת, הקטר חלבים ואיברים, מצוותם עד שיעלה עמוד השחר. בסדרי עבודת המקדש, ככלל, המקדש פעיל ביום ושובט בלילה. למעט יוצא דופן אחד, וזה הקטר החלבים והאיברים של כל הקורבנות שהביאו במהלך היום ולא הספיקו עדיין להקטיר את אמוריהן, אזי ההקטרה הזאת מתנהלת כל הלילה, הקטר חלבים ואיברים, מצוותם עד שיעלה עמוד השחר. מדוע אני אומר שהמשפט הזה הוא בסוגריים, כך מסבירים כאן הראשונים, משום שכאן אין הגבלה של עד חצות. כלומר, הקטר חלבים ואיברים לכתחילה הוא כל הלילה. אנחנו מזכירים אותו, אגב, המשפט הבא שאומר, וכל הנאכלים ליום אחד, כלומר, כל אותם קורבנות, שזה בעצם רוב הקורבנות, חוץ מהשלמים וקורבנות דומים לשלמים, כל הנאכלים ליום אחד, הכוונה ביום שבו מקריבים את הקורבן, צריך לאכול אותו, ואפשר לאכול אותו גם במוצאי אותו היום, בלילה הסמוך. ואם כן, כל הנאכלים ליום אחד, מצוותה ענת שיעלה עמוד השחר, באמת מותר לאכול מבשר הקורבן כל הלילה. אם כן, למה אמרו חכמים עד חצות? כדי להרחיק אדם מן העבירה. אז בעצם יש לנו כאן במשנה רק שתי דוגמאות לתבנית הזאת שאומר אותה רבן גמליאל. אחד זה קריאת שמע של ערבית, והשנייה זה אכילת הזבחים שנאכלים ליום אחד. בשניהם ההלכה היא שאפשר לעשות אותם כל הלילה עד שיעלה עמוד השחר, אלא שאמרו חכמים עד חצות כדי להרחיק את האדם מן העבירה. כך משיב רבן גמליאל לדברי החכמים. ואם כן, יש לנו שלוש דעות במשנה לגבי השאלה עד מתי ניתן לקרוא קריאת שמע של ערבית, ורק דעה אחת בשאלה מאימתי קוראים את שמע בערבית, וזה משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. והגמרא מיד תשאל, למה צריך לתלות את קריאת שמע בשעה שהכהנים נכנסים לאכול? למה אי אפשר לומר בפשטות ממתי קוראים את שמע בערבית? מהערב. טוב, אז כנראה שהתשובה, וזה נראה בעזרת השם גם הערב וגם מחר, שלהגיד ערב זה דבר מאוד מאוד מורכב, כי יש שקיעה ויש את הכוכבים ויש הזמן שביניהם, ובאמת השאלה מאימתי מתחילים לקרוא את שמע בערבית
היא שאלה מאוד מאוד מורכבת. היא מורכבת גם כי רבו בה הדעות, כמו שנראה מיד בגמרא, וגם במשך הדורות בעם ישראל, השאלה הזאת של זמן תפילת ערבית וזמן קריאת שמע של ערבית, הייתה שאלה מאוד מאוד מורכבת, עד כדי כך שיש חידוש גדול, וזה רק צריך להכיר, את הרש"י בתחילת מסכת ברכות. רש"י סבור שעיקר קריאת שמע של ערבית היא קריאת שמע שעל המיטה. לא קריאת שמע שאנחנו אומרים בבית הכנסת, אלא קריאת שמע על המיטה. ומדוע רש"י אומר את זה? משום שבאמת המנהג באשכנז ובארצות אירופה, בעיקר בחודשי הקיץ, כאשר השקיעה מאוד מאוד מאוחרת, היו מתפללים ערבית אחרי פלג מנחה, כמו מה שאולי חלק מהאנשים מכירים היום, שעושים קבלת שבת מוקדמת לפעמים, אבל מדי ערב היו מתפללים הרבה לפני השקיעה, ולכן אומר רש"י שעיקר קריאת שמע היא קריאת שמע על המיטה. התוספות חולקים על רש"י בתוקף רב, וזה התוספות הראשון בש"ס, חולקים בתוקף רב על האמירה הזאת של רש"י. לדעת התוספות, לא ייתכן שקריאת שמע על המיטה היא עיקר מצוות קריאת שמע. הטענה המרכזית של התוספות קשורה לשם של המסכת, הזכרתי את זה מקודם. עיקר קריאת שמע צריכה להיות קריאת שמע בברכותיה, והרי קריאת שמע על המיטה היא לא קריאת שמע בברכותיה. ועל כן על כורחנו שעיקר מצוות קריאת שמע היא דווקא קריאת שמע שבתפילה, ולא קריאת שמע שעל המיטה. כך סבורים התוספות. אבל התוספות לא יכולים לחלוק על המנהג שרש"י מציין שמתפללים ערבית קודם לכן. אז כאן חוזרים התוספות להתלבטות מאוד גדולה בין ריבוי הדעות שנראה עוד מעט, בשאלה אז בעצם ממתי ניתן לקרוא קריאת שמע של ערבית. כנראה שלא צריך לחכות ממש עד צאת הכוכבים, אלא גם בזמן מוקדם יותר, השקיעה ואולי אפילו קצת לפניה, כבר אז הוא הזמן לכתחילה של קריאת שמע של ערבית, וממילא זה עיקר קריאת שמע בברכותיה, וקריאת שמע על המיטה זה רק איזושהי תקנה, חידוש שחידשו חכמים לאחר מכן, אבל הוא לא מעיקר מצוות קריאת שמע. ועוד נחזור בעזרת השם גם בהמשך הפרק לעניין הזה של קריאת שמע על המיטה. הסוגיה הראשונה שבש"ס, אם תוכלו בינתיים לחלק את הדפים האלה, ידעתי שיהיה כמות של אנשים, אז השתדלתי לעשות קצת יותר מבדרך כלל, לא יודע אם זה יספיק לכולם. כאן המקום להזכיר שיש קבוצת וואטסאפ של הדף יומי, ואז כל הדפים נשלחים גם שם, אז מי שרוצה מוזמן להתחבר. והסוגיה הראשונה שבש"ס פותחת בשאלה שלפחות לפי חלק מן האחרונים היא אכן שאלה מאוד מאוד עקרונית. אומרת הגמרא, תנא היי חכי דקתני מהמתי. המשפט הזה נמצא בש"ס פעמיים, גם כאן וגם בתחילת מסכת הענית, אבל כאן בהיותו המשפט הפותח את התלמוד בבלי, וכנראה שיש לייחס לו גם משמעות נוספת. תנא היי חכי דקתני מהמתי. כלומר, טוב, צריך להתחיל את התורה שבעל פה מאיפשהו. ומדוע בכל זאת אומרים מהמתי קוראים את שמה בערבית? הרי לכאורה היה צריך קודם כל לומר, לא יודע, בראשית ברא אלוהים את השמיים, או לא יודע, או אנוכי השם אלוהיך אשר רציתיך מארץ, להתחיל מאיפשהו. ותנא היי חכי שבלי שום הקדמות ישר עוברים לפרטי הדינים, פרטי ההלכות, ואומרים כבר יש דבר כזה שנקרא קריאת שמע, וצריך לקרוא אותו פעמיים ביום בערב ובבוקר, וכל מה שנשאר עכשיו לומר זה מאימתי קוראים את שמע בערבית. אז אם כן, תנא היי חכי דקתני מאימתי, ותו מיישנא דתנא בערבית ברישא ליתנא דשחרית ברישא, כי תמיד מתחילים מהבוקר ולא מן הלילה. שתי שאלות על המשנה, א' היי חכי, והשאלה השנייה, למה מתחילים בערבית לפני שחרית? עונה הגמרא, תנא אקרא קאי. כלומר, המשנה הזאת מוסבת על פסוק מפורש, דכתיב, בשוכבך ובקומך. ואחי קטני, זמן קריאת שמע דשכיבה אימת, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. תנא אקרא קאי. כלומר, ברור שכל התורה שבעל פה לא באה אלא כדי להסביר את התורה שבכתב. תורה שבכתב אתה יודע? ואתה יודע שיש פסוק הזה בתורה שנאמר בשוכבך ובקומך? ממילא, המשנה לא צריכה להקדים הרבה מאוד הקדמות. את התורה שבכתב אתה כבר מכיר, תנא אקרא קאי. כל כוונת חז"ל, כל כוונת מפעל תורה שבעל פה, זה לבוא ולהסביר את המקראות. אם כן, כתוב בפסוק בשוכבך ובקומך, ואנחנו מבקשים להסביר את ההלכות של בשוכבך ובקומך, והדבר הזה כמובן משיב על שתי השאלות ששאלה הגמרא. ראשית, היי חכי אקרא קאי, ולמה מתחילים מערבית ולא משחרית? כי כתוב גם בפסוק, על פי הסדר שבפסוק, בשוכבך ובקומך. והיא בהתאם אומרת הגמרא, יליף מבריאתו של עולם, דכתיב, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. וכמו שמראים כאן כל הראשונים, הדבר הזה מיישב רק את השאלה השנייה. כלומר, שאלת למה ערבית לפני שחרית? תשובה, כי גם בסדר בריאת העולם כתוב וערב ויהי בוקר יום אחד, אבל תנא היי חכי, על זה לכאורה הפסוק הזה לא עונה. אלא אם כן נדרוש דרשות שחלקן מופיעות כאן בדף שלפניכם, ואומרות שאולי בעצם זה עונה גם על השאלה של תנא היי חכי. אבל פשט הדברים שאנחנו משיבים כאן רק על השאלה השנייה, מדוע התחלת מערבית לפני שחרית? כי גם בבריאת העולם וערב ויהי בוקר יום אחד. אי הכי, אם ככה שהערב תמיד קודם לבוקר, אז סיפה, כלומר המשנה הבאה בהמשך הפרק
שתעבור מהלכות קריאת שמע להלכות ברכות קריאת שמע, יחי סייפה דקטני, בשחר מברך שתיים לפניה ואחת לאחריה, ובערב מברך שתיים לפניה ושתיים לאחריה, ליטני דערבית ברישה. למה שם אתה קודם מלמד הלכות ברכות קריאת שמע של שחרית ורק אחר כך של ערבית? עונה הגמרא, תנא פתח בערבית, גם כי כתוב בשורבך ובקומך וגם כי כתוב בערב ויבוקר. אלא שאחרי שלימדתי אותך זמן קריאת שמע של ערבית, ממילא אני עובר לזמן קריאת שמע של שחרית, תנא פתח בערבית והדר תנא בשחרית, ועד דקאי בשחרית, היות שכבר סיימנו בענייני זמן קריאת שמע של שחרית, פריש מילי דשחרית, דהיינו תלכות ברכות קריאת שמע של שחרית, ורק אחר כך הדר פריש מילי דערבית. אז זו אם כן הסוגיה הראשונה שבשס, וכאמור הכותרת של הסוגיה הזאת, כפי שהבאתי כאן בדף שלפניכם, היא תנא היחקאי דקטני מהמתי. אז הדברים שאמרתי מקודם על זה שבעצם יש כאן הרבה יותר מאשר קושייה נקודתית על המשנה בברכות בדף ב' למה מתחילים מקריאת שמע של ערבית, אלא שאלה עקרונית יותר בכלל על מפעל תורה שבעל פה. אז זה לא חידוש שלי, אני חושב שזה דבר די מתבקש, אבל הבאתי כאן מדבריו של הצלח. מי היה הצלח? הנודע ביהודה. מה זה ראשי תיבות צלח? ציון לנפש חיה. עכשיו שאלה מכשילה, מה היה שמו של הנודע ביהודה? אז בדרך כלל כולם עונים רבי יהודה לנדה. לא, קראו לו רבי יחזקאל לנדה, היה רבה של פראג, ושני ספריו הגדולים הם שו"ת נודע ביהודה, יהודה היה אביו, וציון לנפש חיה, חיה הייתה אמו. כלומר, לשני ספריו הגדולים קרא הנודע ביהודה, אחד על שם אביו, והשני על שם אמו, לא קרא מספריו, אף פי שחיבר גם פירוש לשולחן ערוך, דגול מרבבה ואחרים, אבל לא בחר ספר עם השם שלו עצמו, אלא ציין את שמות הוריו, אז שו"ת נודע ביהודה וציון לנפש חיה, זה פירושו לחלק מן המסכתות שבש"ס. ובכן, אומר הצלח, תנא היחקאי, ואף דקושייה זו שייכה ברוב המסכתות. כלומר, על כל מסכת אתה יכול לשאול מה ההקשר. קבע אותה כאן שהיא תחילה לכל שאר המסכתות, וכיוון דמתרץ כאן הקרא קאי, שוב ממילא מתורץ בכל שאר המסכתות. כלומר, המשפט הזה הוא לא רק קושייה על משנה ברכות דף ב', אלא המשפט הפותח את התורה שבעל פה. המשפט הפותח את התלמוד בבלי, ואידך פירוש הוא זיל גמור. כך בעצם מסביר הצלח, כפי שהערנו מקודם, דהיינו שהמשפט הזה מהווה הקדמה לכל עולם תורה שבעל פה, והוא נכון באותה מידה לכל המסכתות. כמובן שכאשר הגמרא אומרת תנא אקרא קאי, כלומר שכל המשנה הזאת באה לפרש פסוק מפורש בתורה, היא ממילא מניחה הנחה מאוד פשוטה לגבי מצוות קריאת שמע, והיא שמצוות קריאת שמע היא מצווה מדאורייתא. האם הדבר הזה פשוט? אז לנו הוא די פשוט שמצוות קריאת שמע היא מדאורייתא, אף על פי כן הדבר הזה רחוק מלהיות פשוט, הוא כנראה שנוי במחלוקת המוראים, ודאי שנוי במחלוקת בין הראשונים. הבאתי כאן רק את הפני יהושע, כי הפני יהושע, וקדמו לו כבר ראשונים, ציינתי כאן לתוספות בסוטה, וגם רמוז כאן ברשבה אצלנו, אבל הפני יהושע קושר את העובדה שאחרי כל הפלפולים, האם קריאת שמע דאורייתא או דרבנן, בפועל הסוגיה הראשונה אומרת תנא אקרא קאי. כלומר שזה פירוש על הפסוקים, ללמדך שוודאי שקריאת שמע מצווה מדאורייתא, אבל בעזרת השם עוד נחזור בפרקים הבאים לשאלה הזאת ולאותן סוגיות שמהן לכאורה משמע שלא כפשט הדבר הזה שקריאת שמע איננה מדאורייתא. ובכן תנא היחקאי, מדוע אנחנו פותחים את הש"ס דווקא במסכת ברכות? הרמב״ם בהקדמתו לפירוש המשנה, כאשר ביקש לתאר את סדר ששת סדרי משנה וגם את הסדר הפנימי בכל אחד מששת הסדרים, הרמב״ם מפרש פירוש שיש בו הרבה מן ההיגיון, ובכל זאת חסר בו מין, הייתי אומר, מן המעוף הדרשני שאולי קצת היינו מצפים לו. תשובתו של הרמב״ם, אני לא קורא אותה בפנים, אני אומר את זה בלשוני. אומר הרמב״ם, אם אין קמח אין תורה. מה זה קשור? זה קשור כי רבי פתח בסדר זרעים. למה סדר זרעים הוא הראשון? משום שזה הקמח, זה האוכל. סדר זרעים בעצם מוקדש לעסוק באוכל, במה שאנחנו אוכלים. לא בכל האוכל, יש גם מסכת חולין שעוסקת הרבה במה שאנחנו אוכלים. אבל סדר זרעים בא לומר לאדם כיצד להוציא לחם מן הארץ. אומר הרמב״ם, רגע לפני שאתה מוציא לחם מן הארץ, אל תשכח שצריך לברך עליו. כלומר, אומר הרמב״ם, אכן המסכת היא מסכת ברכות, ועיקרה בעצם מתחיל בפרק השישי כיצד מברכים. זה העיקר. ולכן היא נמצאת כאן. אלא שהיות שלמדנו הלכות ברכות הנהנין שמתחילות מפרק שישי, אז בעצם כבר לומדים גם הלכות ברכות קריאת שמע וגם הלכות של ברכות נוספות, אבל בעצם ההקשר הוא הקשר של סדר זרעים, הייתי אומר במרכאות, הוא הקשר קצת גשמי. אדם צריך לאכול, ולפני שהוא אוכל הוא צריך להוציא לחם מן הארץ, ויש כל מיני הלכות שמפורטות בכל סדר זרעים, ממתנות עניים, דרך מתנות כהונה ולוויה וכן הלאה וכן הלאה, וממילא צריך גם את מסכת ברכות, כך אומר
הרמב״ם. אבל כפי שאמרתי, די מתבקש לחשוב גם על כיוונים אחרים, ולא בכדי בחר רבי לפתוח את שישה סדרי משנה דווקא במסכת ברכות. אז אם אני עובר מהקדמת הרמב״ם להקדמתו של המאירי למסכת ברכות, מה שהטריד את המאירי, והקטע הזה הוא קטע מאוד מאוד מצוטט בדרך כלל כשלומדים ענייני קודשים וטהרות, כידוע התלמוד הבבלי לא מקיף את כל שישה סדרי משנה. מכל מסכת זרעים יש לנו רק מסכת אחת שהיא ברכות, מכל סדר טהרות יש לנו רק מסכת אחת שהיא מסכת נידה, ועל כן התלמוד הבבלי לא מקיף את הכל. ובספרי הגמרא שהיו בימי הראשונים, והמאירי כאן טוען שזה כבר בימי הגאונים, מסכת ברכות הייתה חלק מסדר מועד. לא באמת שהיא חלק מסדר מועד, אלא היות שיש עליה תלמוד בבלי ועל כל סדר מועד יש תלמוד בבלי, אז ממילא התייחסו אל ברכות כאל חלק מסדר מועד. והשאלה שמטרידה את המאירינו, בסדר, גם אם תאמר שברכות היא חלק מסדר מועד, למה שמו אותה ראשונה? וכדי להסביר למה שמו אותה ראשונה, אומר המאירי, ואני קורא כאן במקור 5, זה בערך באמצע הקטע, ואולם סיבת מה שקבעו בראש הסדר בהתחלת הלימוד, הוא להיות כל ענייניה בא להעיר על דברים נכבדים מפינות האמונה בייחוד השם, ובהתפלל לפניו, ולהודות לו ולברכו, וזה עניין ראוי להודיעו ולהקדימו, ולחנך בו האדם מקטנותו על זאת התכונה. כלומר, אומר המאירי, אף על פי שאנחנו לא מוסמכים לומר איזה חלק יותר חשוב ואיזה מצווה יותר יקרה, אף על פי כן, אף על פי כן. ברור שאם צריך להתחיל ממשהו, צריך להתחיל מיסודי היסודות. ויסודי היסודות של האמונה נמצאים בקריאת שמע, בקבלת עול מלכות שמיים. ולכן מתחילים דווקא מהדבר הזה, עוד פעם, יש בה דברים נכבדים מפינות האמונה, כך מסביר המאירי, ובהמשך הוא מפרט מהם אותם ארבעה דברים נכבדים, שזה הקריאת שמע והתפילה והברכות וכן הלאה. אז כאמור, כך מפורש במאירי, שלא הולך באותו כיוון של הרמב״ם שמתמקד בנקודה קצת יותר טכנית שצריך לברך לפני שאוכלים, אלא מסביר את הצורך המהותי או את המקום המהותי שיש למסכת ברכות. גדולי החסידות והדרש הלכו באופן מאוד מובהק אחרי הכיוון הזה של הרמב״ם, למשל החידוש הירים מגור כאן על הסוגיה שלנו, עיין הרמב״ם טעם שפתח למצוות קריאת שמע, ולפי עניות דעתי פשוט כמבואר במשנה, למה קדמה פרשת שמע לוויהם שמוע, כדי שיקבל עליו עול מלכות שמיים תחילה ורק אחר כך עול מצוות, וכמבואר בגמרא שפתח הקדוש ברוך הוא אנוכי קבלו מלכותי ואחר כך קבלו גזרותיי, כן פתח התנא בקבלת עול מלכות שמיים תחילה ואחר כך פירוש המצוות. ואז הוא אומר, וזה כבר ממש אפילו לא וורט, נראה לי ורטל חסידי, ולעניות דעתי הרמז הוא שהשם יתברך פתח אנוכי באלף, כלומר המילה הראשונה בעשרת הדיברות זה אלף, והתנא, כלומר המילה הראשונה בשתי סדרי משנה זה מם, והגמרא בתנא היחקאי, מה יצא? אמת. אז עכשיו זה חיבור של אמת בין המקרא לבין המשנה לבין התלמוד. טוב, אז אני רואה שאנשים מחייכים, אז זה ורטל חסידי גם יפה, נו, אפשר לפתוח את השס באיזה וורט חסידי, לא קרה שום דבר. ואם אנחנו באמת עוסקים בדף היומי, אז רק הערה אחת, זה החידוש הערים בחידושיו כאן מייסד חסידות גור, אבל מי ש... ודיברנו על זה אתמול בערב, מי שהיה כאן, מי שבעצם נתן את הדחיפה הגדולה לאותו מפעל גדול שרבי מאיר שפירא מלובלין, היו שני גדולי הדור בין מלחמות העולם באירופה, החפץ חיים מצד אחד, המשנה ברורה, ומן הצד השני, גדול אדמו"רי פולין, הוא אמרי אמת, הרבי מגור. וכאשר ייסדו את מפעל הדף היומי, בראש השנה תרפ"ד, אוטוטו ימלאו 100 שנה, בעוד כמה שנים ימלאו 100 שנה למפעל הזה, כותב האמרי אמת, באותה שנה עומד בפני חסידה ודורש, המלכות שמיים חלה על הבריות שבעולם, כדאית דאין מלך בלא עם, ובראש השנה, שאז התחילו את הדף יומי, מתחדשת הבריאה ויש מלכות שמיים, ואיתה המחדש בטובה בכל יום מעשה בראשית וכולי, ובזה יש לפרש מה שאיתה במסכת ברכות שלמדתי היום, וסיפרנו פה אתמול את הסיפור שבאמצע קבלת החסידים הוא נכנס ואמר, רגע, אני הולך עכשיו ללמוד דף יומי, וזה מה שמאוד העצים את המפעל הזה. אז אם כן, בזה יש לפרש מה שאיתה במסכת ברכות שלמדתי היום, תנא יחקאי דקתני מהמתי, ותו מה ישנה דתני ערבית ברישה, יאליף מבריאתו של עולם, וכמו שהערנו מקודם, לכאורה בריאתו של עולם מתרצת רק את השאלה השנייה, למה ערב לפני בוקר? אבל זה לא מסביר תנא יחקאי, מחדש האמרי אמת ואומר, ולפי הנ"ל גם הקושייה הראשונה מתורצת, דבתוסות ריש פרק כיצד מברכים כתבו, דלא שייך להקשות תנא יחקאי דקתני כיצד מברכים, משום דסברה הוא שצריך לברך לקדוש ברוך הוא שברא הפרי. ואם כן, הוא גם כן כך, יאליף מבריאתו של עולם, וממילא הוא סברה פשוטה שצריכים לקבל עול מלכות שמיים. מה למדנו מדברי החידוש הערים והאמרי אמת, נכד נכדו, או בן נכדו? מה למדנו מדבריהם? למדנו שתנא יחקאי בשוכבך ובקומך, אבל בעצם תנא יחקאי, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים,
ואולי, אולי אפשר לומר, תנא חכי, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ולכן הבאתי כאן דווקא את הדרשות הללו, משום שאני חושב שיש בהם משהו שמאוד מאוד מחבר ומדגיש את הנקודה שהזכרנו מקודם, שכל מפעל תורה שבעל פה הוא בעצם לא בא אלא לפרש תורה שבכתב. אז זה מתחיל מפסוק בשוכבך ובקומך, אבל בעצם ההחלטה של רבנו הקדוש לפתוח את השס כולו במסכת ברכות, ודווקא בענייני קריאת שמע, ללמד לך את המרכזיות של העניין הזה של קבלת עול מלכות שמיים. וכפי שמציע כאן האמרי אמת, אולי הדבר הזה חוזר עד כדי בריאתו של עולם, ובעצם כל דברי חז"ל לא באו אלא לבאר את תכלית בריאת העולם. מהי תכלית בריאת העולם? שאין מלך בלא עם. כלומר, שהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו כדי שברואיו יקבלו עליהם את עול מלכותו. כך מסביר האמרי אמת ודברים ברוח הזאת, כותב כאן רב צודק. ורק הבאתי עוד מקור אחד שמי שרוצה יוכל לעיין בו אחר כך, היות שהשבוע יחול היוצאת הראשון לפטירתו של הרב יהודה שביב, זכרו לברכה, מראשוני הרמים והמלמדים כאן בישיבה. אז הוא פעם כתב מאמר עם כותרת יפה לסדר, סדר זרעים. הוא מביא חלק מן הדברים שהזכרנו עכשיו ועוד שניים שלושה פירושים מיוחדים משלו, למשל שמצוות קריאת שמע היא דוגמה למצווה שמחברת את האמונה יחד עם לימוד תורה. הרי ברור, אנחנו זוכים את הגמרא במנחות שאומרת שאפילו לא קרא קריאת שמע שחרית וערבית, קיים והגית בו יומם ולילה. כלומר שיש בקריאת שמע איזושהי בחינה שיש בה גם לימוד תורה. ואם כן, קריאת שמע זו נקודת החיבור שבין תורה לבין תפילה, והוא מעלה כאן עוד כמה רעיונות מעניינים, כל אחד יוכל לעיין בדברים בזמנו הפנוי. ועל כן אני מסכם שוב ואומר ששאלת תנא היכא דקתני מהמתי, ברור שהיא שאלה חורגת מעל ומעבר לפירוש של משנה זו אחרת במסכת ברכות, אלא יש בה אמירה הרבה יותר עקרונית, הרבה יותר מהותית, לגבי כל עניין תורה שבעל פה. ומכאן לעיקר הסוגיה הזאת, וזה מהמתי קוראים את שמה בערבית. כאמור, במשנה הייתה דעה אחת בלבד, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, ועכשיו נראה שיש הרבה יותר מדעה אחת. אמר מר, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, מכדי כהנים אימת כאחלי תרומה, משעה צאת הכוכבים. כלומר, מה זה אומר שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם? קבע התורה ביחס לרוב התומעות, שגם מי שטבל במקווה ועדיין לא נטהר, הוא נחשב טבול יום, והוא צריך להמתין עד לצאת הכוכבים ובא השמש וטהר, ורק אחר כך הוא יטהר. אם כן, מתי נכנסים הכהנים, הכוונה הכהנים הטמאים, לאכול בתרומתן? משעה צאת הכוכבים. ובכן, שואלת הגמרא את השאלה המתבקשת, מכדי כהנים אימת כאחלי תרומה משעה צאת הכוכבים, אז ליטני משעה צאת הכוכבים. עונה הגמרא, מילתא אגב אורחי כמשמלן, כהנים אימת כאחלי תרומה משעת צאת הכוכבים, והכמשמלן דכפרה לא מעקבה. כלומר, יש טומאות שבהן מספיק טבילה בלבד, זה מעט, רוב התאומות צריך ערב שמש, כלומר צריך טבילה ולהמתין עד צאת הכוכבים, ויש תאומות חמורות כמו תאומת עזה והזבה והמצורע, שבהם צריך להמתין שבעה ימים וביום השמיני להביא גם קורבנות. כמה שמלן דקפרה לא מעקבה, דהיינו שהבאת הקורבנות אינה מעכבת מלאכול בתרומה. ולמשל זב, ברגע שספר שבעה נקיים והסתיים היום השביעי ובא השמש וטהר, יכול כבר לאכול בתרומה, אף על פי שעוד לא הביא את הקורבנות, למחרת ביום השמיני עוד צריך להביא את קורבנותה. והקמה שמלן דקפרה לא מעקבה, כדתניא ובא השמש וטהר, ביעת שמשו, כלומר השקיעה, מעכבתו מלאכול בתרומה, ואין כפרתו מעכבתו מלאכול בתרומה. וכאמור, הכל מבוסס על פסוק מפורש בתורה, ובא השמש וטהר, דהיינו שגם אחרי הטבילה הוא עדיין טבול יום, והוא יטהר מתרומתו רק אחרי שקיעת החמה. שואלת הגמרא, וממי דהי ובא השמש, ביעת השמש, כלומר הכוונה לשקיעה, והי וטהר, הכוונה שטהר יומה. טוב, אנחנו מבינים על פי פשוטו, מה זה ובא השמש וטהר? מי טהר? הכהן, או לא דווקא הכהן, האדם נטהר. אבל הגמרא אומרת לא, ובא השמש וטהר, מה פירושו? ובא השמש וטהר יומה, כלומר היום הסתיים, היום נטהר. וממי די ובא השמש ביעת השמש והי וטהר טהר יומה? דילמה ביעת אורו, מה זה ובא השמש? זריחת השמש. ודילמה ביעת אורו, ומי וטהר? טהר גברה. תקרא בפסוק, ובא השמש, הכוונה הוא צריך להמתין עד אור היום של יום המחרת, ואז האדם אכן נהיה טהור. אמר רבא בר שילא, הפירוש הזה בלתי אפשרי, מדוע? משום שאם כן, לי מקרא ויטהר. אילו היינו מדברים על האדם, היינו צריכים להשתמש במילה ויטהר. מי וטהר? על כורחנו שהכוונה טהר יומה, כדאמרי אינשי, היא ערב שימשה, כלומר השמש העריבה, השמש שקעה, ואידקי, כלומר היום נטהר. מה זה אומר שהיום נטהר? אידקי יותר, פה המילה הארמית אפילו יותר קלה לנו מהעברית, אידקי יומה
אני אומר את זה במונח הצבאי, הזדקנו על היום. בסדר? סיימנו את היום הזה, הזדקנו עליו, היום הזה עבר ונגמר והסתיים, וזו הכוונה של הפסוק. ומערב ההד הרבה ברב שיילה, כלומר הרעיון הזה של הובה השמש ותהר, כוונה באה השמש ותהר, יום הלא שמיע להו, ולכן באו לו מבעיה, כלומר מראש שאלו את זה, היי ובא השמש, האם הכוונה לביאת שמשו, כלומר לשקיעה, ומי ותהר, תהר יום שהיום הסתיים, או דילמה ביאת אורו, כלומר שהאור מתחיל לבוא, דהיינו זריחת החמה של המוחרת, ומי ותהר תהר גברה, והדר פשטולו מברייתא, מדקתני בברייתא סימן לדבר, כלומר למשנתנו שכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, בברייתא נאמר סימן לדבר, צאת הכוכבים. שמע מינה שמתי כהנים נכנסים לאכול בתרומתן? צאת הכוכבים. ואם ככה, על כורחנו להבין שמתי אדם נטהר? בערב. ואם כן, ובא השמש הכוונה השקיעה, ותהר הכוונה ותהר. יום, עד הרפשתו להם מברייתא, מדקתני בברייתא, סימן לדבר צאת הכוכבים, שמע מינה ביאת שמשו, ומי ותהר, תהר יום. טוב, אז עד כאן הסברנו כאמור את אותה דעה אחת שיש במשנה, אותה דעה שאומרת שכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. אגב, אם כבר היינו קצת ברוח של דרשות, אני חושב שיצאנו כבר ידי חובת דרוש היום, אבל גם על העניין הזה יש המון המון דרשות, מה בין קריאת שמע לבין טהרת הכהנים, ולמה השס נפתח בענייני טהרה וכו' וכו', אבל שערי דרשות לא ננעלו, וכפי שאמרתי, דרשה אחת כבר אמרנו היום, אז לא נכביר פה עוד בדרשות, אבל בדווקא השתמשו בביטוי הזה, ומילתא אגב אורחי כמשמלן, שהכהנים או כל טבול יום נטהר עם ביאת השמש. אבל כאמור כל זה רק דעה אחת, ובאמת במשנה הייתה רק דעה אחת, שממתי קוראים את שמע בערבית? מזמן צאת הכוכבים, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. אבל, אומרת הברייתא עכשיו, הדבר רחוק מלהיות פשוט ומוסכם. אמר מה? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. ורמינו, ממתי קוראים נשמע בערבית, מי שהעני נכנס לאכול פיתו במלח עד שעה שעומד להיפטר מתוך סעודתו. מה מיוחד אצל אדם עני? לא עלינו, מה אין לאדם עני? הייתם אומרים אין לו אוכל, אבל מוכח כאן שיש לו אוכל. מה אין לאדם עני? אין לו נר, אין לו תאורה בבית. ולכן ממתי נכנס עני לאכול את פיתו במלח? לפני צאת הכוכבים, כשעדיין יש אור, כי בחושך הוא לא יכול לאכול. וממילא הברייתא הזאת אומרת שממתי קוראים את שמע בערבית? משעה מוקדמת. כאן כנראה הכוונה לשקיעה, אולי אפילו קצת לפני השקיעה, תכף הגמרא תדון בזה. מי שאני נכנס לאכול פיתו במלח עד שעה שעומד להיפטר מתוך סעודתו, כלומר עד שהוא מסיים את הסעודה. סייפה, ודאי פליגי המתניתין, כי דעה כל כך מוקדמת לא ראינו במשנה. ראינו עד סוף האשמורת הראשונה, או חצות, או עלות השחר, אבל כמה זמן לוקח לעני לאכול? רבע שעה, 20 דקות. משמע מכאן שזה הזמן של קריאת שמע ולא יותר. ואם כן, הסייפה של הברייתא ודאי חולקת על משנתנו, כי היא מסיימת את זמן קריאת שמע בשעה מאוד מאוד מוקדמת. אבל שואלת הגמרא, רישא מילי מפליגי המתניתין? לא עונה הגמרא, אני וכהן חד שיעורו, היינו הך. משעה שכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, צאת הכוכבים, זה גם השעה שאני נכנס לאכול. כלומר, לא כמו שאמרנו מקודם שאני חייב לאכול עוד לפני השקיעה כי יש לו חושך, הכוונה שאני אוכל מיד, הוא היה מאוד רעב, לא אכל כל היום, אוכל מיד בצאת הכוכבים והולך לישון. ולכן, לגבי תחילת זמן קריאת שמע, אין מחלוקת בין הברייתא לבין משנתנו. טוב, גם הברייתא הזאת אינה חולקת על משנתנו, מה תאמרו על הברייתא הבאה, אורמיני? ממתי מתחילים לקרוא קריאת שמע בערבית? משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתן בערבי שבתות, שזה ודאי שעה מוקדמת יותר, עוד לפני שנכנסת השבת, דברי רבי מאיר. מה חכמים אומרים? משעה שהכהנים זכאים לאכול בתרומתם, סימן לדבר צאת הכוכבים. ואף על פי שאין ראיה לדבר שמדובר על צאת הכוכבים, שהיום מסתיים בצאת הכוכבים, ואף על פי שאין ראיה לדבר, זכר לדבר שנאמר לעניין בניית בית המקדש השני או החומה של בית המקדש השני, ואנחנו עושים במלאכה וחציה מחזיקים ברמחים מעלות השחר ועד צאת הכוכבים. מכאן משמע שמתי מתחיל היום? מעלות השחר. ומתי הוא מסתיים? בצאת הכוכבים. ואומר בהמשך אותם פסוקים בנחמיה, והיו לנו הלילה משמר והיום מלאכה. רגע לפני שנבין את הקושייה לענייננו, אומרת הגמרא מהי ואומר, למה אתה צריך עוד פסוק? וכי תימא מכי ארבע שימשה לילה הוא, כלומר אולי הלילה מתחיל כבר בשקיעה, ואינו הם שהיו בשקידה כל כך גדולה על בניין המקדש, אין הוא דמחשקי, כלומר היו מעריכים קצת יותר, גם אחרי, היום כבר הסתיים בשקיעה, אבל הם היו עובדים מצאת הכוכבים, ומקדמי, אולי היום מתחיל בנץ החמה, אבל הם היו משקימים כבר בעלות השחר. טוב, אולי זה ישמע לחלקכם מוכר, עלות השחר צאת הכוכבים, או הנץ החמשקיעה, זה קשור למה? יפה מאוד, זמן הגרה וזמן מגן אברהם שמופיע בלוחות, לא נאריך בזה עכשיו. על כל פנים, אולי היית מבין שבאמת היום הוא מהנץ עד שקיעה, וזה שכתוב עלות השחר הצאת הכוכבים זה רק בגלל שהם היו עובדים יותר, תשמע והיה לנו הלילה משמר
והיום מלאכה. מכאן שהם אומרים, בלילה שמרנו, ביום עבדנו. ואם הם אומרים שהם עבדו מעלות השחר והצאת הכוכבים, משמע שמתי מסתיים היום? בצאת הכוכבים. וממילא ממתי קוראים את שמע בערבית? מצאת הכוכבים. לענייננו, למדת מכאן, כסל כדעתך, דעני ובני אדם, כלומר משעה שאני נכנס לאכול פתאום, משעה שבני אדם נכנסים לאכול פתאום בערב שבת, כסל כדעתך, דעני ובני אדם, חד שיעור ההוא, כלומר זה אותו זמן. והיא אמרת שגם אני וכהן חד שיעור ההוא, כלומר שהכל מכוון לצאת הכוכבים, אז חכמים, היינו רבי מאיר, כי מה המחלוקת כאן? רבי מאיר אומר משעה שבני אדם נכנסים לאכול, וחכמים אומרים משעה שכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. אבל אם אני שווה בני אדם, ואני שווה כהן, אז בברייתא הזאת אין מחלוקת. זה אותו זמן, זמן שבני אדם נכנסים לאכול, וזמן שכהנים נכנסים זה אותו דבר. חכמים היינו רבי מאיר, אלא שמע מינה, אני שיעור הלחוד, וכהן שיעור הלחוד. לא, דוחה הגמרא ואומרת, אני וכהן חד שיעור ההוא, ואני ובני אדם לאו חד שיעור ההוא. כלומר, משעה שבני אדם נכנסים לאכול בשבת, זה זמן עוד יותר מוקטן. ואני וכהן חד שיעור ההוא, ומינו, ממתי מתחילים לקרוא שמע בערבית? משעה שקידש היום בערבי שבתות, שזה שוב, שעה יותר מוקדמת, דברי רבי אליעזר. רבי יהושע אומר משעה שהכהנים מטוהרים לאכול בתרומתם, רבי מאיר אומר משעה שהכהנים טובלים לאכול בתרומתם, הטבילה היא לפני השקיעה, הטהרה היא רק אחרי צאת הכוכבים. אמר לו רבי יהודה והלא כהנים מבעוד יום הם טובלים, תכף, לא תכף אלא מחר נראה מה הגמרא עונה על זה. רבי חנינה אומר משעה שאני נכנס לאכול פיתו במלח, רבי אחי ואמר לה רבי אחא אומר משעה שרוב בני אדם נכנסים להסב, כלומר לאכול את ארוחת הערב. ושוב, היא אמרת אני וכהן חד שיעור ההוא, אז יוצא שרבי חנינה היינו רבי יהושע. כי אחד אומר משעה שכהנים אוכלים, אחד אומר משעה שאני אוכל, והברייתא הזאת כבר משמע שיש לנו חמש דעות שונות מהו זמן תחילת קריאת שמע. אלא לאו שמע מינה שיעור הדעני לחוד ושיעור הדכהן לחוד שמע מינה. על כורחנו שיש כאן חמישה שיעורים שונים. היי מינה הוא מאוחר, אז מה השיעור הכי מאוחר? מסתברא דעני מאוחר. די אמרת דעני מוקדם, כלומר שאני זה עוד לפני הכהן, עוד לפני צאת הכוכבים, אז רבי חנינה היינו רבי אליעזר, שאמר מזמן כניסת שבת, אלא לאו שמע מינה דעני מאוחר שמע מינה. סוף דבר, הזמן המוקדם ביותר מהו? זמנו של רבי אליעזר משעה שקדש היום, דהיינו השקיעה אולי אפילו 2-3 דקות לפני השקיעה. זה הזמן המוקדם ביותר לקרוא קריאת שמע של ערבי. הזמן המאוחר מגיע עד כדי צאת הכוכבים, זה קצת מורכב שבפרק זמן כל כך קצר של רבע שעה, 20 דקות, כמה אנחנו נוקטים על, בין השמשות, 18 דקות, בפרק זמן כל כך קצר נאמרו 5 דעות שונות, לא סיימנו לגמרי את הסוגיה, כי יש כאן עוד שני משפטים שנראה מחר, רק להשלים את העניין הזה, אז איך בכל זאת שמים את הקו בתקופה הזאת של בין השמשות, אבל ככה או ככה, אנחנו נוקטים בשורה התחתונה שזמן קריאת שמע של ערבית הוא מצאת הכוכבים, ואף על פי כן בקהילות רבות, הזכרתי מקודם מדינה גשכנה, אז היום זה דווקא יותר פופולרי בקהילות של בני עדות המזרח, שמתפללים ערבית בזמן עוד מוקדם יותר, בדרך כלל משתדלים גם לקרוא קריאת שמע אחרי צאת הכוכבים, אבל לא בהכרח, כמו שהתוספות כאן אומרים, לפחות לפי חלק מהדעות, זמן קריאת שמע של ערבית מתחיל אפילו עוד לפני צאת הכוכבים. עד כאן לערב, ערב טוב לכולם.